תמוז תשט"ז. הטלפון בקריית גן ישראל שבערי ניו יורק שנחנכה אך לפני מספר שבועות מצלצל. בעוד שעה מודיע בהפתעה מזכירו של הרבי הרב לייבל גרונר, הרבי יוצא לביקור בקמפ. זה היה ביקור חריג ביותר. מאז שהרבי קיבל את הנשיאות כ5 שנים לפני כן, הוא לא יצא מתחומי העיר ניו יורק. והנה, הרבי עומד לנסוע במרחק של 2 נסיעה אל הערים מחוץ לעיר, לביקור במחנה גן ישראל. השמועה על הביקור הפתאומי פשטה במהירות. כל מי שיכל לקח רכב או השיג טרמפ, והצטרף לשיירה שעשתה את הדרך המפותלת צפונה אל הרי קצקיל. Und das darf man so im Bett im ganzen Jahr sagen, L'chaim, für die Gane Israel, bechol Mokim Sheheim. Als sie sollen matzlich sein, dort soll sein, Adira Leis Borich, und die Ingelach und die Mädelach von dorten sollen Arishko Mezera, Berech Hawaii, und die Madrichim und die Madrichis und die Anhole und die Mishtadlim und die Misaskim sollen gehen Bereshom ונגד משיח צדקנו בקורב ממש. ט"ז תמוז תש"ז. מחנה גן ישראל נפתח בפעם השנייה. מספר החניכים הכפיל את עצמו מהשנה שעברה. גם הפעם זוכה המחנה לביקור מיוחד של הרבי. הפעם הביקור תוכנן מראש, וכל החניכים והמדריכים התכוננו בציפייה דרוכה לביקור. הרבי לא ביקר, אלא התיישב להתוועד. Als mir geht ob ein Kind 24 Stunden tot und 7 Tage a Woche, die Rezifus noch ernannt, in einer Meile und Masse von Nord-Teile der Mitzvah, von Abbas Hashem und Yiras Hashem, und mit dem Kind Masber als viele, Achillose und Siyose, mit Tijule, mit allen Protein, was wir heute in Akem, in der Seche, der soll nicht kein sein, am Mitzvah von Schmarten, wenn auf die Seche, oder dämmelt in der Summe, an Gesunde, beämmes worden, dass ihr mal gesinnte die Kinder, sei begashmi, sei beruchnis. ט"ו תמוז תש"ח. הפעם היה משהו מיוחד בקמפ. קמפ גן ישראל ציין את שנת ה-200 להסתלקותו של הבעל שם טוב, שעל שמו נקרא קמפ. לכבוד המאורע, הרבי ביקר שוב בפעם השלישית בקריית גן ישראל בניו יורק. הרבי שוב ישב להתוועד, ואף חילק בידיו הקדושות צ'ורי מקורית לכל הנוכחים. Wir befinden sich jetzt in einem Camp, was ruft davon Gan Israel. Wo das ist ein Garten von Iden, was jeder Id wird angerufen mit dem Namen Israel. Speziell Eche hat man ausgeklebt dem Namen. Der Fall, was mit dem Namen Israel ist der Name von dem Baal Shem Tov. Und befragt ist auf der Ruf zugepasst die Zeit von heimlichen Jahr, was sie geworden 200 Jahre sind, die Neshome seine, ist gescheht mit dem Buch, aber wie eine Neshome von jeder Iden, was ist als Führer von Iden, bleibt das zwischen seine Talmidim. Sie sagen am Iden danach, darf man sie befreien. זה היה הביקור האחרון של הרבי בגן ישראל, אבל מאז גן ישראל הגיע אל הרבי. בכל שנה חיילי הקמפים בניו יורק היו מגיעים לכנס צבאות השם מיוחד ב-770. הרבי היה נושא שיחות קודש מיוחדות לילדים. הוא מראה את חיבתו הגדולה לחיילי צבאות השם וחניכי גן ישראל. sein, bis in der Nähe von ihr Geiter, Horre, auf Reinschreiben jeder Kind und alle Kinder und behafteler Jakob und Mecha einwirken auf andere Kinder und andere Eltern. Man soll sie auch verschreiben in der Machnikeit, in der Camp, wo jede freie Minute wird abgegeben auf Lernen, Telo und Bekeim sein ihre Mitzvot. עברו מאז כבר עשרות שנים, ומקריה אחת בערי ניו יורק, גן ישראל הפך לרשת עצומה של מחנות קיץ בכל רחבי העולם.
ילדים, ילדות, נערים, נערות, אפילו לקטנטנים בגנים. מאות אלפי ילדים יהודים בארץ הקודש ובעולם כולו זכו וזוכים לצמוח בגן ישראל, בגנו של הרבה. הקמפ הראשון בארץ הקודש נוסד כאן, בכפר חב"ד. עוד שהכפר היה קטן וממש צעיר, כבר נשתל בו הגן שהצמיח דורות של ילדים חסידיים. הקמפ בכפר זכה ליחס חם ומיוחד מהרבה, ששיגר מכתבי ברכה והדרכות לצוות ולילדים. הזכות לשתול את הגן הראשון בארץ הקודש. עם השנים נפתחו עוד ועוד מחנות גן ישראל ברחבי ארץ הקודש, וכולם מכניסים את הילדים לרשותו של הרבה, ונותנים להם את מה שלא מקבלים בשום מקום אחר. וכאן ממש, בקיר סגן ישראל בכפר חב"ד, צומח הדור הבא של החסידים, עם אלפי חיילים שעוברים בכל שנה בשערי הקמפ, ברשת מסועפת ואיכותית שמותירה את חותמה לכל החיים. כך נראית מהפכה. בשנים האחרונות ברוך השם, הקמפ שלנו כאן בכפר גדל והתפתח בכמות ובאיכות, להיות חממה חסידית עבור בני ובנות הכפר בכל הגילאים. היום, בחוף מנחם מור, יום הסתלקותו של אביו של הרבה, אנחנו זוכים לציין את שנת ה-70 להקמתו של גן ישראל ומחננו כאן בכפר חב"ד. נמשיך לשמור ולטפח את הגן החסידי של כולנו, להרבות אתכם ברוב נחת יהודי חסידי ולומר לרבה, ראו גידולים שגידלנו.